שלום ותודה שהצטרפתם אלינו לתוכנית נוספת של לכבוד שבת קודש, ואנחנו האמת שמחים לפגוש אתכם כאן איתנו כל יום חמישי. שלום לך ניר. שלום אורטל, תענוג להיפגש בהכנות לכבוד שבת, וגם היום אנחנו נתכונן ביחד כאשר פרשת בהעלותך נמצאת ממש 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 לפנינו, אז יהיו לנו כאן הרבה מאוד דברים. כמובן, חיזוקים, מתכון טוב לכבוד שבת קודש, שירים טובים ואייטמים מעניינים, אבל קודם כל פתיח ומתחילים. לכבוד שבת קודש, לכבוד שבת קודש, הכל לכבוד שבת, לכבוד שבת קודש, הכל לכבוד שבת. לכבוד שבת קודש. טוב, עכשיו אפשר להתחיל. אורטל, את יודעת, השבת היא, זה זמן שבו כולנו רוצים להיראות טוב. אז הגברים מפארים את עצמם עם חליפות יפות וכיפות מיוחדות. ונעליים. נעליים מצוחצחות וחדשות. וגם אצל הנשים, כאשר הן עומדות להדליק את נרות השבת, זה השלב שבו האישה כבר מוכנה, גם מכובדת ועומדת מול הנרות, והעלותך את הנרות, יאירו, היא מדליקה את הנרות, וחשוב מאוד להיראות טוב גם בשבת. בוודאי, כמובן. אבל ניר, אני חושבת שלפני שאנחנו מציגים את רייצ'ל היקרה שנמצאת איתנו, אני רוצה להכניס אווירה טובה לכבוד שבת, ונראה לי שהכי טוב שנעשה את זה אם נתחיל עם שיר לכבוד שבת. אז יאללה, בואי נזמין את איציק ויינגרטן ואת הקלידן אלחנן מינץ. בואו תפתחו לנו את התוכנית עם שיר טוב לכבוד שבת, בבקשה. מקדש מלך, עיר מלוכה, קומי צאי מתוך אפך. מקדש מלך, עיר מלוכה, קומי צאי מתוך אפך. והוא יחמור עלייך חמלה, אוי רב לך שבל באמת הבכה. איציק ויינגרטן, ותודה רבה לקלידן אלחנן מינץ. טוב, ניר, אתה יודע, יש משהו מאוד מאוד יפה בהכנה לכבוד שבת עם השירים המרגשים, שירי עומק כאלו. נכון. לאו דווקא, אתה יודע, כל השירים עם הקצב, עם ההכנה למטבוחה ולבסירים. אבל זה מאוד פשוט, את יודעת למה? כי זה מאוד מרגש. יש דברים, יש תווים שפורטים על נימי הנשמה, ואז אתה מרגיש שאתה מתרומם, ואז כל מה שנותר זה רק מה שנקרא לקיים. לגמרי, לגמרי. טוב, ניר, אז נמצאת איתנו היום רייצ'ל. מה נשמע? מצוין, תודה על ההזדמנות. סוף סוף אנחנו נפגשים. קודם כל, אני שמחה שאת כאן. בהחלט שבשבילנו זאת התרגשות.
אבל אני רוצה שתספרי גם לי וגם לצופים שלנו בבית, קודם כל על עצמך, בואי ניתן רקע מי את, מי זאת רייצ'ל? האמת שעכשיו היה פה את הרגע הזה עם השיר הזה, ונורא התרגשתי, כי אם יש משהו שאני רוצה שהילדים שלי יזכרו ממני, זה את הדלקת נרות שבת. וואו. זה ממש טקס. עד כדי כך שהיה פעם ששכן דפק לי בדלת ואמר לי, תקשיבי, ריגשת אותי. אני לא יודעת כמה זה נכון שאישה תשיר בקולי קולות, אבל משהו קורה לי ברגע הזה, ואני פשוט, באמת, כמו שאמרתי, אם אני רוצה שהילדים שלי יזכרו רגע, אז את הרגעים האלה. אני ממש... של הדלקת הנרות. כן, תראי, אנחנו ממש... תראי, יש בזה באמת משהו מיוחד, כי בסופו של דבר, במהלך כל השבוע, אנחנו במרוץ יומיומי אחרי עשייה, עבודה, לימודים, כך. הילדים, הבית... ונכנסת שבת המלכה שלנו, ובאמת היא נכנסת בסימן הכי יפה וטהור, שזה בעצם נרות השבת שלנו, שזה רגע איכות שלנו עם הקדוש ברוך הוא, שבו בעצם אנחנו, את יודעת, מבקשות, מתפללות ואומרות גם תודה על כל השבוע, ובכלל מכניסות את השבת המלכה. ממש ככה. אפרופו מלכה, אני מתעסקת בלעשות נשים מלכות. זה השליחות שלי בעולם. חד משמעית. אני לפני... עשור התחלתי את כל הפעילות הזאת, ובעצם זה הגיע מתוך צורך אישי שלי. התחתנתי וקרוב לשש שנים לא היו לי ילדים. ובעל התניא אומר שריבונו של עולם אוהב שעושים איתו עסקים. אז עשיתי דיל עם ריבונו של עולם. עסקה. עסקה, ממש ככה. עשיתי עסק עם ריבונו של עולם, ועשיתי עסקה וזה הפך להיות העסק שלי. וואו. ככה. וזה מה שאני עושה היום. אני בעצם, יש לי חנות במרכז העיר בירושלים, רייצ'ל. אני מוכרת באתר, אני מוכרת בכל מיני פלטפורמות כאלה ואחרות. הכרנו גם כי את בסוף לקוחה שלי. נכון. לקוחה מיוחדת שלי. לקוחה שמאוד מרוצה? אגב, מה שאת לובשת עכשיו, נכון. זה גם משהו שאני יכולה להיות גאה עליו. ובאמת מצאתי את עצמי צריכה לעשות משהו שהוא מעבר. אז אני הייתי חובשת פאות בעברי, והרגשתי שזה לא האמת שלי. והרגשתי שאני צריכה לעשות משהו שהוא קצת מעבר. אני שמתי על המזבח את הפאות שלי, והיו לי כמה וכמה. כמו שאני אוהבת כיסוי הראש, ככה אהבתי פאות. ועד היום אני אוהבת, אי אפשר להתכחש לזה, שזה הרבה יותר יפה. אבל ככל שעולם הפאות הולך ומשתכלל, ככה אני מוצאת את עצמי. משתכללת יותר. צריכה ממש להדביק את הפער. ויצרתי חנות קסומה, עדיין עוד לא ביקרת בה. זה... עכשיו אנחנו הבטחנו ביקור. אז במרכז העיר בירושלים, ברחוב יפו 70, ההשראה שלי לחנות הייתה פריז, אני מאוד אוהבת את פריז. לאחרונה יש לי גם ליין יבוא שאני מייבאת משם. של בגדים. של בגדים, כן, של אופנת... אופנת צנועה לנשים. נכון, עם סטייל פריזאי, ומי שיודע מה זה פריז, לא צריך להכביר במילים. אז יודע על איזה סטייל אנחנו מדברים. בדיוק. את יודעת, אני חייב רגע לשאול מה שאלה מאוד מאוד מעניינת, שלא פעם דיברתי אני ואותל על העניין הזה. לפעמים, אישה שצריכה לשים כיסוי ראש, היא חושבת... אישה שלצורך העניין לא גדלה במסגרת דתית, חרדית, לא כל כך מבינה את המשמעות של למה זה חשוב ולמה זה באמת על פי ההלכה נצרך. אישה שצריכה לעשות מהלך כזה, זה מהלך לא פשוט. מהלך שמצריך ממנה גם כוחות נפש. זה היה עד לפני כמה שנים. אבל משהו קרה במהלך השנים הללו שהפכו את כל העולם הזה ל תעשייה של ממלכה. זאת אומרת, אישה ששמה כיסוי ראש... היא בעצם היא, נסיכה, היא מלכה לגמרי. וגם הרבה יותר קל לנו היום, באמת, עם כל הדברים המודרניים, היפים, שבאמת גורמים לאישה להרגיש טוב עם עצמה. זה לא שאני שמה איזושהי מטפחת ואני אומרת, לא טוב לי עם עצמי, אני מרגישה קצת כמו איזה סבתא. פה, גם כשאנחנו יוצאות, אנחנו מרגישות מלכות, שזה הדבר הכי חשוב... לאישה, שברגע שהיא מכסה את הראש שלה, אז מעבר לזה שהיא צנועה, בסדר? אבל היא גם מרגישה, הכי חשוב זה שהיא תרגיש טוב עם עצמה. וזה הרבה בזכות מעצבות
כמוך. כמו רייצ'ל, שעשתה מהפך בה. אני חושבת שזה התחיל קודם כל מצורך אישי שלי. אישי שלך. הרגשתי באמת שכשכבר הורדתי את הפה לטובת כיסוי הראש, המבחר היה נורא נורא דל. והתחלתי לייצר לבד. הייתי מתעסקת באופנה, וזה פשוט היה ברור לי שזה הדבר הבא, ואין מישהו שייצור את זה בעבורי. והייתי ממש בין הראשונות שבכלל חשבו שזה נכון בכלל לומר אופנה וכיסויי ראש באותו משפט. Mm-hmm. וזה עונה לך על, על מה שאמרת קודם. אני רואה כיסוי ראש ככתר. אני חושבת שברגע שהתפיסה בראש נעשית אצלנו, אנשים, כזו, אז אוטומטית ההתייחסות שלנו, בפרט סביב אירועים, זה עונת אירועים, ואני פוגשת נשים שהרבה יותר מתקשות עם המצווה הזו. ואני אומרת, יש מצווה, עידור מצווה. אז כמו שבאמת, ללכת ולהדר את שולחן השבת, נכון. יש מצווה לאישה, אומרים נשים במה זכיין, בכיסוי הראש נכון, שלהם, נכון. אם את שואלת אותי. נכון, גם אני אומרים על המרות הצובות שבנות ישראל זכו להקים את בני ישראל, ובסוף עשו מזה את הכיור. אז אני אומרת, זה התפקיד שלי. לקחת את מה שאמרת, נסיכה, וכמה אישה צריכה להרגיש כתר. אז אני רוצה לקחת מוטיב, וזה המוטיב הזה שזה... אני לקחתי השראה מקייט מידלטון, מכל המלוכה הצולה באנגליה, תמיד כשאני מסתכלת על כל התהלוכות שהם עושים, זה פשוט לעמוד ולהתמוגג נכון, מהיופי הזה. נכון, אבל הן בעצמן הולכות בצניעות, ובלבוש, את יודעת, מכבד, ואין יותר מדהים שאנחנו, הבנות של המלך, לא נראה ככה. אין בדיוק. סיבה שלא. זה צורך העניין, טורבן כמו שיש עלייך עכשיו. לו יצויר והוא היה עכשיו בשחור. נכון. אז אנחנו פשוט מוסיפים לו את הדבר הזה. יש לנו אפשרות כאן גם לקשת, גם לסיכה. סיכה. יש היום מלא פטנטים, את רואה כאן לצורך העניין, מוצג אותו מוטיב, כשזה כבר מחובר על גבי כיסוי ראש. באמת כל הזמן אני מנסה רעיון. לשכלל ולקחת את העולם הזה עוד צעד קדימה. ולגרום לנשים לאהוב את עצמן. בכניסה לחנות שלי יש מראה. כשאת מסתכלת, כתוב בה, בואי לאהוב את עצמך בכיסוי ראש. זה השליחות שלי, זה התפקיד שלי. אני באמת מתפללת יום-יום. יש תפילה שנקראת אמנת הרופא, שהוא מתפלל. אז אני מתפללת לזכות, באמת, לגרום לבנות לעשות את זה מתוך אהבה. כי כבר בחרת. כבר בחרת לעשות את השינוי. אז לפחות היא שלמה עם זה. בדיוק. אני מאמינה שאם בן אדם עושה את המצווה, הוא יכול לקבל עליה שכר. אבל אם הוא עושה אותה בשמחה, הוא מקבל כפל כפליים. את יודעת, זה בדיוק כמו שכתוב במשנה, אישה נאה, בית נאה וכלים נאים מרחיבים דעתו של אדם. וזה באמת כמה שהבעל מתחייב. איך אתה יכול לעשות כל דבר שביכולתך ולתת כדי לייפות את האישה, לגרום לה להיות מכובדת, להרגיש מכובדת, זה לא רק לגרום לה להיות, לגמרי, אלא גם שהתרגיש מכובדת. אתה אומר משהו כל כך נכון, ורייצ'ל, תקשיבי, אני חושבת שאת באמת האדם הכי נכון, שאת עושה את זה בצורה כל כך טובה. מתוך אידיאולוגיה אמיתית ואמונה. כי תחשבי שבאמת לייצר כיסוי ראש, אוקיי, אני יכולה לייצר כל כיסוי ראש, אבל מאחורי כל דגם עומד בעצם, את יודעת, גם מחשבה, ואיך זה ייראה על הפנים, ואיך זה ייראה, את יודעת, בראש, וסיכה, וגומיה, וזה דברים שהם אמנם אולי, את יודעת, למישהו שבחוץ או לצופה נראה משהו קטן, אבל עומד באמת מאחורי זה סיפור עצום ומדהים, וכל כך כיף לאישה להרגיש טוב עם עצמה, ושהיא נראית טוב, ושהכיסוי שעל הראש שלה נראה מיליון דולר ולא סתם, ופה באמת נכנס העניין של הבעל, בלדאוג שלא יחסר לה שום דבר, ושהיא תיראה בעצם מלכה, נסיכה אמיתית. זה ידוע, הוקירו נשותיכן, לא סתם. לגמרי, כדי שתתעשרו. חד משמעית. אז אני אומרת, it's all about details. אני באמת מתעסקת בדברים, בפרטים הקטנים. קטנים. שבסופו של דבר גורמים לך להרגיש טוב יותר, ואפילו לי עצמי. אני מוצאת את עצמי, נמצאת באירועים כאלה ואחרים, בפורומים כאלה ואחרים. עם כל המי ומי, נכון? בדיוק. וכמו שאמרתי לך בהתחלה, ככל שעולם הפאות הולך ומשתכלל, ככה החובה עליי ללכת ולהיות יותר ויותר מחוברת, מדויקת, אופנתית. אין מילה גסה כזו אופנה. אישה נועדה ליופי, וזה התפקיד שלי, לקחת את העולם הזה ולהביא אותו אלינו. ובעצם אני מוצאת שככל שאני מתארה יותר בחברה הפתוחה, המודרנית, היותר מתירנית, אני דווקא מרגישה סוג של שגרירה. פעם
הייתה איזושהי תפיסה כזו שאישה שחובשת כיסוי ראש, אז אולי היא פחות... נחותה יותר. בדיוק. תחושה יותר נחותה. בסדר, זה לא סוד. היא פחות נכונה, פחות עדכנית. נכון, רייצ'ל, זה לא סוד שאישה כשנכנסת, את יודעת, לאולם אירועים, או כשלה בעצמה יש אירוע, והיא מרגישה טיפה פחות. אבל היום, דווקא היום, עם כל היצור המודרני היפה, להפך, אישה שנכנסת היום לאירוע שלה, באמת מרגישה וואו. ואסור לה להיות במקום הנחות הזה, ופה באמת את נכנסת לתמונה. אני רוצה לומר לך שאני יצרתי, חוץ מהחנות שלי, והאתר שתמיד אפשר לבוא ולבחור ולראות מה נכון, יצרתי גם שירות ספיישל שנקרא סטיילינג אישי. שזה בעצם חוויה שלי עם הלקוחה, אחת על אחד. התאמה אישית. בדיוק. היא מגיעה אליי, היא מביאה את הבגד. וואו. החיבור שנעשה לה לכיסוי הוא הרבה יותר גדול. היא יוצאת ממני, וזה תמיד, זה אקסיומה. עד שלא תפקי, אני לא משחררת אותך. תפקי בטוב. אין בוכות, ואנחנו מתחבקות, והיא אומרת לי תודה. תודה, תודה. ואני מדברת איתך על נשים שחופשות כיסויי ראש כבר שנים, אבל פתאום כשזה הופך להיות האירוע שלך, הרגע שלך, את מוצאת את עצמך בעמדה נחיתית. נכון. ובדיוק בשביל זה אני נכנסת לתמונה, בשביל לתת לך להרגיש מלכה. אמרתי לך, גם האופנה שאני מביאה, היא ממש בדגש על... אני אזמין אותך כמובן להסתכל אחר כך באתר ולראות. כל ההפקות אופנה שאני עושה, זה של נשים... מהיום יום, לא דוגמניות פלקט, אלא נשים שבאמת מוצאות ופוקשות את עצמם על בסיס יום יומי, ברוטינה הזאת שנקראת עסק, בית, ילדים, בעל, חיים, ואז הן מגיעות למומנט הזה שלהם, והן רוצות להרגיש נסיכות, בדיוק בשביל זה אני כאן, לתת להן את המענה, וכל אחת כזאת, תוך כדי שאני תופרת לה ממש על הראש, אני אומרת מזמור לתודה, ואני אומרת לו, תודה ריבונו של עולם, זה עוד ערוץ פתוח אליך, כי אני יודעת שדרככן, דרך כל אחת ואחת, אני, זה העולם הבא שלי, אין לי ספק בזה. לגמרי. לאחרונה גם הוספתי עוד איזשהו משהו, התחלתי לעשות סדנאות אצלי בחנות. בחנות. זה נקרא תישוק. בעצם שילוב, החנות שלי נמצאת ממש קרוב לשוק מחנה יהודה. וואו. ושוק מחנה יהודה זה סנסציה. נכון. זאת אומרת, אתה בא לירושלים, אתה עולה לשוק. אז חשבתי איך אני גורמת באמת למקום הזה, לקומפלקס הזה שהוא החנות שלי, שהוא גם ככה מדבר בעד העצמה נשית, והוא בית נכון, לנשים שאוהבות נכון, את נכון. עצמן. איך אני גורמת להם לאהוב את עצמן קצת יותר. אז באמת יצאנו במיזם חדש, יש לי שותפה, היא מובילה סיורי שוק, מעבר. ואני מערכת סדנאות אצלי. בעצם כל אישה מקבלת הזדמנות לעצב לעצמה את הכיסוי וואו, שלה. וואו, איזה רעיון מדהים. זה באמת משהו שיצאנו איתו. שבוע הבא בעזרת השם, ב-25 לחודש, אני זוכה לעשות סיור ל9 נשים של חללי צהל, וואו. אלמנות. וואו. שביקשו ממני להירתם לטובת הדבר הזה, ולא היה לי ספק בכלל שאני... אני לא יודעת מי יענה יותר, אין לי ספק שאני. מדהים. אבל את יודעת, רייצ'ל, דקה ניר גם לפני סיום, יש משהו שמאוד מאוד מסקרן אותי כבר מההתחלה, לגבי... כמה ילדים יש לי. חוץ מהכמה ילדים, כן, מה היה שם עם ההסכם עם בורא עולם? אז אני תמיד אומרת, היום ברוך השם יש לי 4 ילדים, ועוד ילד אחד, שזה רייצ'ל. זה ילד לכל דבר, אני ילדתי את זה מאפס, אני מטפחת אותו, מטפלת בו, הכל, ואני בסוף אשאיר אותו גם ירושה לילדים. מדהים. אז באמת יש לי 4 ילדים, דרך חתחתים קצת, 3 מתוכם IVF, למי שיודע מי זה אומר, ועוד אחד ברוך השם טבעי, והקדוש ברוך הוא לגמרי, לגמרי, לגמרי... את יודעת... אין ספק שהקדוש ברוך הוא אוהב את מה שרייצ'ל עושה, אין לי ספק. וגם כל אישה מגיע לה, להיראות טוב ומכובד. כל אישה היא מלכה. לגמרי, לגמרי. זה הכל, פשוט. טוב, רייצ'ל, אז קודם כל אני רוצה להודות לך, שהגעת אלינו לכאן והראית לצופות שלנו את הדגמים המדהימים שלך והמיוחדים שלך, ואני אישית באמת נהנית מהתוצריות שלך, אז אני רוצה להודות לך, ושיהיה שבת שלום ומבורך, ותמשיכי לעשות חיל. תודה על ההזדמנות. תודה. טוב, נרחיק לצפת. עכשיו אנחנו עוברים ישירות לצפת. שלום לרבנית חגית שירה. ערב שבת שלום אורטל, ערב שבת שלום לרב קפטן, ערב שבת שלום לכל עם ישראל, בשורות טובות, פרשת בעלותך את הנרות. אנחנו רוצות לזכות לאור גדול, רוצות לזכות לאורות גדולים. באמת, במי זה תלוי? אור גדול, במי זה תלוי? זה תלוי בנו.
אז חז"ל אומרים דבר מאוד יפה, שמשה זה בעצם ראשי תיבות מנורה, שקל והחודש. אלה שלושה דברים שמשה רבנו בעצם התקשה בהם. הוא התקשה, הוא לא הבין. וחז"ל שואלים, איך משה לא מבין? הרי משה היה בשמיים, ראה את המלאכים, פה אל פה הדבר בו, זכה להביא תורה לעם ישראל. אז איך הוא מתקשה? מה, יש דבר שמשה רבנו לא מבין? חז"ל אומרים דבר מאוד יפה. משה רבנו בעצם רואה את מצוות מחצית השקל. הוא לא מצליח להבין. ריבונו של עולם, בן אדם נותן חצי שקל, סך הכל חצי שקל וזוכה לבטל גזרות. אתם זוכרות את מצוות מחצית השקל, נכון? שכאילו מסוגלת לבטל גזרות ולשנה טובה ולברכה ולשפע. משה לא מבין. חצי שקל, ובן אדם יכול לפעול על חצי שקל, ביטול גזרות, ישועות, אומר לו השם. כן, משה רבנו לא מצליח להבין את העניין של החודש. כאילו, מה, בני אדם קובעים את המועדים? אלה מועדי השם אשר תקראו אותם במועדם? כאילו, איך יכול להיות שבן אדם קובע את המועדים? זאת אומרת, המלאכים שואלים את הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מתי ראש חודש? אומר השם, תשאלו את עם ישראל. מתי פסח? תשאלו את עם ישראל. מתי סוכות? תשאלו את עם ישראל. משה רבנו לא מבין. מה, אלה מועדי קודשך? מועדי קודשך, כאילו, המועדים הקדושים האלה, בן אדם, כאילו, זה תלוי בו? אומר השם, כן. ומשה רבנו לא מבין עוד דבר, הוא לא מבין איך יכול להיות שבן אדם בעולם הזה ידליק מנורה קטנה ובשמיים ידלקו אורות גבוהים מאוד. אומר הקדוש ברוך הוא למשה ככה זה, כשיהודי פה למטה בעולם מדליק מנורה קטנה, מדליק אור קטן, זוכה שבשמיים נדלקים מנורות כל כך גבוהים וגדולים. זאת אומרת שזה בידיים שלנו, האור הזה בידיים שלנו, מה שאנחנו רוצים לזכות בחיים, הכל תלוי בנו. זאת אומרת, אנחנו צריכים, רק כך אומרים, לעורר את הדברים מלמטה. כמו שאומר רבי שמעון בזוהר הקדוש, יהודי שמחייך למטה, מאיר פנים למטה, הופך את הפנים שלו להיות מנורה למטה, אז משמיים מאירים לו. משמיים מאירים לו פנים, משמיים הוא זוכה לאורות גבוהים, לישועות. אז בואו נדליק את האורות, נדליק אורות בעזרת השם, נעשה בעלותך למנורה שבפנים שלנו, נדליק את העיניים, נראה טוב בכל יהודי, נדליק את האוזניים, נשמע רק טוב, לא לשמוע בשורות שהן לא טובות, רק דברים טובים. את האף אנחנו נדליק, נריח את הבושם שבכל יהודי, ואת השפתיים נדליק, נדבר רק דיבורים טובים, לברוח מלשון הרע, לברוח מכעסים, מדיבורים שהם סתם מיותרים, לברך, להתברך, להתפלל, לבשר בשורות טובות, להגיד מילים טובות, ונזכה לישועות. בשורות טובות ושבת שלום, אמן ואמן. הרבנית חגית שירה, אני כל כך רוצה להודות לך על דברי החיזוק. את יודעת. בעלותך. להכניס את האור, זה... כמה שיותר להכניס את האורות אלינו לבית, את השמחה, את האור לתוך הלבבות, זה הכל תלוי בנו. זה משימה. את האור, אתה יודע... ברגע שמכניסים את האור לחיים שלנו, ממילא כל הישועות יגיעו. אין ספק, זה חשוב, חשוב לעבוד על זה. את יודעת, פעם אמר לי מישהו, יש מצווה בחגים לשמוח, ושמחת בחגיך. מה הבעיה? למה התורה צריכה לצוות ושמחת בחגיך? צריך לצוות על דבר כזה? תשמח. אבל יש אנשים ניר שלא שמחים. לא, כי בטבע זה לא כזה פשוט לשמוח. נכון. לכן התורה מצווה אותנו ושמחת בחגיך. האדם כשמסתכל על כל המתנות שהקדוש ברוך הוא נותן לו, אתה קם בבוקר, נושם, מהלך ברגליך, מנענע בידיך. שום דבר הרי לא מובן מאליו. אז זאת סיבה טובה לשמוח. בדיוק, וברגע שנכניס את כל האור הזה לחיים שלנו, אז כל הישועות יתקבלו בעזרת השם. אמרת להכניס את האור הביתה, ועכשיו אני רוצה לומר שלום לבניהו, דיין צדק, שלום לך. שלום וברכה. מה שלומך? השתבח שמו, כמה כיף. להיות כאן אצלכם, השולחן שבת. מדהים, את יודעת, עכשיו, אני רוצה קודם כל, את יודעת, כל הדברים שאנחנו רואים כאן, הם יצירות המופת של גם מקדימה, כאן השופר המדהים שנמצא למטה, ותכף אנחנו נשמע מה זה בדיוק, אבל, את יודעת, אמרת להכניס את האור הביתה, אבל זה מכאן, מכאן, זה המקור, זה המקור שממנו צמח כל האור לעולם כולו. בניהו, בוא קודם כל, לפני שאני מתייחס למודלים שיצרת, ספר לנו קצת על עצמך. כי בשמחה תצאון, אז תחיל בשמחה. דיברתם על המקום שהוא מקום האור, השמחה העולמית שיורד לי פה. החיבור שלי למקום הזה, כמו כל, אני חושב, כל נשמה יהודית שנדלקת, איך שאומרים לה, בית מקדש שלישי, חזון אחרית הימים, צפייה לעתיד, זוהר, גדול. גם הנשמה שלי נדלקה לפני 4 שנים.
בחסדי השם זכיתי לבנות דגם גדול, ענקי ממש, בגודל 10 מטרים, שמוצב היום במיני ישראל. וואו. במשך הזמן, של המקדש? של בית המקדש השלישי. וואו. ממש, על פי נבואת יחזקאל, רשי והרמח"ל המפרשים, והם נותנים שם המון המון דגשים, ופורסים לנו נבואה שלמה שעד היום הייתה עצורה ובלומה. כמה זמן לקח לך לעבוד על זה? שנה שלמה. בחצי וואו. שנה ראשונה, ממש לבד. ואחרי שכמר נשברתי והרמתי ידיים, הצטרפו אליי עוד אומנים, אומניות, ופשוט כל אחד לקח חלק מסוים, והצלחנו ליצור דגם מרהיב, מדהים, שאפילו בשלב מסוים גם פתר בעיות הלכתיות. זאת אומרת, איך עולי הרגלים ייכנסו משער דרום, ואיך מיליונים יצאו משער צפון, כי אסור לצאת מאותו שער שנכנסת לבית המקדש, שלא ירד הזלזול, כן? כי אדם מתרגל למקום שהוא נמצא בו, אז הוא נכנס למקום אחד, יוצא למקום שני. אז איך הוא יעבור כאן בכזה צפיפות גדולה? אז הצענו מבואות מפולשים, ואז בעצם מנהל המפעל אומר, רק רגע, אתם הדתיים, אל תעשו מה שבא לכם, תעשו מה שכתוב. וואי. אז הרב שמע, ככה, נקרא על השולחן, אמר... הכל היה בליווי של רב? הכל בליווי של הרב מנחם, מה קורה? כי יש לך ניר, שאתה צריך להיות על פי ההלכה. נכון, נכון. זאת אומרת, אתה חייב להכניס רב לתמונה כדי להבין מה ההלכות שצריכות להיות בבנייה של בית המקדש. אמרתי, אולי בגלל שתייצר מודל, אז זה לא כזה הכרחי, אבל... מסתבר שכן. אז אני אציין שהדגם הוא הלכתי, זה היופי שבו, זה מה שגם משך אותי להתעסק בדבר הזה. זה היה כמו לימוד תורה דרך עולם החומר, דרך עולם העשייה, לקחת עץ פשוט, לחתוך אותו ולהכניס לו תוכן מהות, בבוא העת מי יודע. אולי גם... היו עוד אומנים שאינם שומרי מצוות שהתעסקו בזה? בהחלט, וגם עליהם עבר תהליך מאוד גדול, ואפילו קיבלתי הוראה ככה מאחד הרבנים הגדולים בציבור אצלנו, רב שמואל אליהו, לשתף עוד את הלבבות. זאת אומרת, לא לעבור את זה תהליך אישי פרטי שלך, אלא בוא, קח את זה קדימה, ובעצם ברגע שהדגם הסתיים, התחלתי לבנות תערוכה בינלאומית שמנתה 6 דגמים, על פי הגרא, המלבים, הרמב״ם, הרד"ק, וכאילו הרעיון היה ליצור ולהראות לעם ישראל, תראו מה מצפה לנו, תראו איזה יופי, תתעודדו, הקורונה ריסקה אתכם, לא נורא, אפשר להתקדם קדימה, אנחנו נמצאים בשנה מאוד מאוד לא פשוטה. כל זה יוביל בבוא העת, ביום מן הימים, לגאולה שלמה. אז תרגש אותנו, תגיד לנו מה מצפה לנו, תראי לנו על דגם המקדש, מה מחכים ליום שבו אנחנו ניקח את קורבן פסח, אנחנו ניקח קורבן חגיגה, נעלה יחד עם המשפחה, יכול להיות שזה יהיה ברחבל, יכול להיות שזה בקו אחד, יכול להיות שזה ברכבת הקלה אפילו, שעד היום בונים. סולו סולו המסילה, אומר ישעיהו הנביא. סולו סולו המסילה, משמע, תפסו, תסללו דרכים לירושלים, יש לכם מיליונים של עולי רגלים להכיל, לא רק יהודים, כן? כל באי עולם ירצו לבוא, כן? ונערו אליך המון גויים. אז בעצם אנחנו זוכים פה להכיר מבנה חדש. כל מי שמכיר את בית שני, הוא בעצם קוף למדהי המעל, קוף פי זיין המעל, זה בכלל מידות שונות. פה אנחנו מדברים משהו ענק הרבה יותר. 3,000 המעל, 3,000 המעל, זה גדר גודל של הר הבית. 3,000 המעל זה 1,500 מטר על 1,500 מטר. לעומת מה שיש לנו היום, שזה 500 על 500, שזה פיצי. קילומטר וחצי על קילומטר וחצי. כן, אנחנו צריכים להכיל הרבה אורחים, יש לנו הרבה אורחים לארח. כולם ייכנסו. אין בעיה. משתחווים... לא אמר, מעולם לא אמר אדם, צר לי המקום אשר עלין בירושלים. כולם משתחווים. משתחווים רווחים. אמרת. וואי, וואי. ובחסדי השם ש... רק המחשבה על זאת מרגשת. וואי, וואי, זה, תקשיב, זה משהו... זה כיף. אני אומר לכם, אני 4 שנים על זה. זה עכשיו, עכשיו. אנחנו משתחווים. בחסדי השם, כשסיימתי גם את התערוכה של הדגמים הבינלאומית הזו, אמרתי לעצמי, רק רגע, אני מתעסק כל היום במיניאטורות, אני מתעסק בלחבר עצים קטנים. אנחנו יודעים את המידות, יודעים את הגדלים, יודעים את הגבהים, יודעים את החומרים ואת האיתורים שיהיו עליהם, כי הכל מפורש. אז מה מונע בעצם מאיתנו פשוט לבוא ולהתחיל איזשהו אלמנט מסוים מהמקדש, משהו גדול, משהו שיפתח למלך השם צבקות את השער. וכך בחסדי השם התחילה 1.5 שנה של מסע קסום לבניית דלתות להיכל. וואו. דלתות ענקיות בגודל 20 אמה על 10 אמה, בעברית זה 9.60 מטר על 4.80 מטר. מה עובי? דלתות מאוד דקות. באמת? כן, כי בפעם הראשונה שבניתי אותן, נכשלתי, וכי אני בדם חומר מאוד עבה. ואז אמרתי להשם יתברך, טוב, זה גדול עליי, נתת לי משימה, too much עבורי. ואז באיזשהו שלב אני רואה איזה 2 דלתות נחושת, אולי אפשר לראות תמונה שלהם. אנחנו נוכל לראות. הם דקות בעובי מילימטר, מודבקות על עץ גם דק, 4 מילימטר. אנחנו רואים אותה כעת על המסך. בדיוק, אלה דלתות ניקנור. ניקנור רצה לעשות משהו למען בית המקדש השני. לא היה לו מספיק כסף, הוא לא היה לו מספיק יכולות, זה דומה לטייטל שלי. הוא ירד לאנטיוכה, מצרים, ושם הוא בונה דלתות ומביא אותם. ואחר כך כשמצפים את הכל בזהב, את הדלתות שלו לא מצפים. למה? כי הוא עשה לשם השם צועקות, הדלתות נסו בהנס,
משאירים אותם כך. לפני שתסביר לנו גם על הדברים האחרים שאנחנו רואים כאן, תגרה אותנו קצת להבין, כשאנחנו עכשיו נשמע את קול השופר, זה יקרה ממש במהלך התוכנית הזאת, בעזרת השם. אמן. אנחנו מקווים ומצפים, אנחנו מקווים שכבר עכשיו נזכה לזה, אבל כשיעלו, עם ישראל יעלו לירושלים, כל אחד, זה ברכב, זה ברכבת, לא משנה. אני רואה כאן כמה כניסות, מאיפה ייכנסו, איפה יעמדו. איך הם ידעו לאן להיכנס? מה? פלזמות, מה יהיה שם? רמקולים. ייתכן ויהיה חשמל בית המקדש של שלישי, אנחנו לא פוסלים את זה. המציאות היא עדיין אותה מציאות. אין בין ימות המשיח לבין עולם הזה, אלא שיעבוד גלויות. ובעצם אנחנו חווים עלייה מאוד מיוחדת משער דרום, אפשר להסתכל כאן. זה השער הדרומי בעצם. כן. אליו יש 8 מדרגות שעולים מתוך רחבת הר הבית, אל תוך עזרת אנשים, שהיא מקיפה כאן את כל האזור. הפעם בעזרת אנשים, אנשים יוכלו גם להגיע קרוב-קרוב אל אחורי בית הכפורת. וואו. ממש, להגיעות כאילו, ממש, כאילו, כביכול, אם אנחנו מסתכלים כאן... בצדדים של קודש הקודשים. פה זה הכותל המערבי. זאת אומרת, כביכול. אנחנו עומדים תמיד מאחורי בית המקדש. כשאנחנו מתפללים, אם אנחנו נטה טיפה שמאלה באלכסון, הלבבות, הכוונה והמחשבה שלנו יהיו מכוונת ממש לקודש הקודשים. וואו, זה מדהים. אגב, במנהרות הכותל, כשאנחנו ממשיכים תמיד ישר ואומרים, פה זאת הנקודה בדיוק של קודש הקודשים, זה ממש זה. זה ממש ההליכה הזאת, זה אמנם פה קטן כזה, אבל זאת הליכה של כמעט קילומטר פנימה. כן, קורה כאן הכל. בעצם, על פי המדידות של כותל המערבי, אפשר לדעת מה היא גודלה באמת של המה. אנחנו יודעים, הכתובים, שגודל בית הגודל, כותל המערבי הוא 1,000 אמות. וכשמודדים אותו, אנחנו מוצאים שהוא 480 מטר. אז ככה אנחנו יודעים שהמה היא נמדדת לפי 48 סנטים. זה בעצם שיטת גרח נאה, וככה גם בנינו את הדברים. זאת אומרת, הדלתות הגדולות שבנינו, 21 מטר גילופי עץ מארזי הלבנון וצפצפה, ועבודות יד מדהימות ומריבות, שבשלב מסוים גם ישיבות ואולפנות נכנסו לתמוך בדברים. זאת אומרת, הם ישבו, ליטשו, חיברו והדביקו איזה 10,000 חלקים, שביחד נוצרו 16 פלטות ענק, וואו. שיצרו את הדלתות המדהימות האלה. על גביהם מונחות על בעצם מסגרות ברזל גדולות. אז אולי, הנה, אנחנו כבר נראה אתם, הנה, אנחנו רואים את זה כעת על מסך. וואו, כאן אנחנו רואים בעצם את שתי הפלטות הראשוניות, שאמרו לי, בניהו, זה בעצם אפשרי. זה בעצם, זה לא כזה רחוק מאיתנו. בית מקדש תמיד נתפס כמשהו גדול. גם החוויה שחוויתי בבנייה של הדגם הגדול למין ישראל, גרם לי להבין שזה זה מחולק לחלקים, ובאמת אף אחד לא יעלה בגלפים וסטטים על ההר. הכל יקרה, הנה, כאן אפשר לראות את ההצבה הראשונית שקרתה בטו באב שנה שעברה, בכנס גדול שערכנו בהפנינג לילדים על נושא בית המקדש השלישי. שזה הדגם? מה זה? לא, פה אנחנו רואים את הדלתות בגודל 20 רמה על 10 רמה, זה 9.60 מטר, גובה של 4 קומות על 4 שלבים, זאת אומרת 4.80 מטר, שזה 10 רמות, שמפתחות 2 לימין, 2 לשמאל. אנחנו ממש יכולים לראות כאן, הדמיה, אם משיח יבוא וירצה את הדלתות האלה או לא, זה כבר אני משאיר את זה להחלטה שלו, כן? אנחנו עושים את ההשתדלות שלנו. כאן אפשר לראות את גילופי היד, מאוד התעקשנו שהם יהיו דווקא גילופי יד, עבודת יד, להכניס את האהבה, את האנרגיה, את הכיסופים האמיתיים לתוך הדברים. אפשר בימינו גם ליצור דברים ב-CNC מאוד בקלות. כמה זמן לקח לך לעשות... 9 חודשים. 9 חודשים? וואי, וואי. 9 חודשים. באמת, רבים וטובים הצטרפו, עזרו ונתנו יד. כתוב שם משהו מסביב, נכון. מה כתוב בגלל שם? בגלל ששתי הדלתות הן בעצם, התורה שלנו היא תורה שבעל פה ותורה שבכתב. כן. אז בחרנו את הפסוקים הראשונים מבראשית עד ויחולו, שייצגו את התורה שבכתב, ואת המשנה הראשונה מסכת ברכות, ממתי קוראים שמה בערבית, שתתצג את התורה שבעל פה. כי תורה שבכתב בלי תורה שבעל פה, או תורה שבעל פה בתורה שבכתב, זה לא יהדות שלנו. איזה יפה, מדהים. טוב, נגענו בבית המקדש, ספר לי רק מה אנחנו רואים כאן, ככה המודלים האלה. כאן אתם רואים בעצם אהבה, כי בין לבין כל העשייה המקדשית, אתה נמצא קצת בזמן במפעל, בסטודיו, ואתה אומר, די, אני חייב לעשות משהו קטן, מנטור, אני עוסק בדברים כאלה גדולים, תן לי בבקשה לחתוך עצים קטנים. אז כאן אנחנו רואים בעצם ספר תורה שנמצא בגן של הילדים שלי. וואו. מצאנו את הגביל שלו זרוק בגניזה, וככה הלב... יש ממש ספר תורה? היה רק, בפנים יש את הקלף מודפס, זה יש לו קדושה כמו של חומש. אוקיי. זה גם הגננת שאלה את הפעם. כן, באימה ובהירה וברטט את השאלה, האם כן, האם יש פה ספר תורה בגן. ובעצם יחד עם עוד חבר טוב, אורי סעיג, יצרנו את הבית היפה הזה. המטרה הייתה גם לתת לו איזשהו לוק מראה מקדשי. בכלל אפשר לומר שכל הבתים של הספר תורה בימינו, יש עליהם, במקום כתר, ערבסקה כזאת מזרחית, יש עליה את
בית המקדש, ויש כבר ספרי תורה שמעליהם יש כבר את הכרובים. וואו. זה בעצם מראה ומוכיח על ההשתוקקות של עם ישראל לעתיד לבוא. מה אנחנו רואים כאן, המודל? שם זאת מגילת אסתר, גם גדולה מאוד מפוארת. גם שם נתנו קצת לוק עם הקלי העורב, שהמטרה שלו זה לחלות את הרע מן העולם. הקלי העורב, על גבי גג בית המקדש, המטרה שלו זה ללחם ברוע שנמצא בעולם. יהי רצון שנזכה שבמהרה בימינו נראה את הקלי העורב. ולידו, השופר, השופר, שנזכה לשמוע את קולו. בעזרת השם, עוד נשמע אותו, את קול שופר. אמן. ממש בקרוב, ונזכה לגאולה שלמה אמיתית בניהו. אני רוצה להודות לך שבאת אלינו. תודה רבה. ממש היה לנו עונג. נתת לנו להרגיש כיסופים ורצון. אנחנו מתרגשים. ככה לקראת. אמן, שנזכה כל עם ישראל ביחד, לעשות מעשים גדולים. תודה, תודה. עכשיו, זה הזמן שלנו לעבור לפינה. עם עקיבא בן דוד, הפינה המיוחדת. אשת חיל, היום נלמד על אשת חיל. כן, כן, אשת חיל. טוב, יש לה משמעות מאוד מאוד משמעותית. מגיע לנשים היקרות, בהחלט צריך ללמוד על הפיוט. עקיבא בן דוד, ערב שבת שלום. שלום ניר וורטל, קפטן היקרים, שלום לכל צופי דברות. בשבוע שעבר דיברנו על פיוט אשת חיל ומעט מעט מגדולתו של שלמה המלך, וגם השבוע נדבר על הפיוט המופלא הזה. שלמה המלך השאיר אחריו כתבים רבים. לפי ספר מלכים הוא כתב 3,000 משלים וחיבר 1,005 שירים. בין כתביו, על פי המובא בגמרא במסכת מגילה, שלמה כתב את ספר שיר השירים, קהלת, משלי, כמו כן שניים ממזמורי התהילים. בספרו משלי, המאגד כידוע פתגמים ואוצרות חיים רבים, כתב שלמה את אחד הפיוטים המפורסמים ביותר שמהווה נכסי צאן ברזל בכל בית יהודי, הלא הוא המזמור הזה, אשת חיל מי ימצא, אותו נוהגים בני הבית לשורר, לאחר שירת שלום עליכם בבואה מבית הכנסת, ושכך גם לשבח את נוות הבית המהווה את ליבו הפועם, הלא הוא האישה. יש אומרים ששלמה כתב את הפיוט לאמו בת שבע, ויש אומרים שהפיוט נכתב לזקנתו, רות המואביה, שהייתה סבתו של סבו ישי. את שלשלת המנהג לשורר את הפיוט לפני הקידוש מקורו בכתבי האריזל, והוא השתרש עד ימינו אנו. אשת חיל מי ימצא ורחוק מפנילי מיך, בטח בה לב בעלה ושאלה לא יחסר, ימלא תותו ולא רע כל ימי חייה, דרשת סמר ופשתי ותעז בחפץ כפיה. בפיוט אנחנו שרים, סדין עשתה ותמכור, וחגור נתנה לכנעני. רש"י מפרש שכנעני הוא סוחר גוי. מבאר הרב חיים קניאבסקי, זכר צדיק וקדוש לברכה, בספרות העמד יקרא, שבמסכת שבת, דף קפי עמוד ב' מבואר, שסדין חייב בציצית, ואסור למכור לסוחר גוי בגד עם ציצית, כמו שמבואר במסכת מנחות דף מ"ג עמוד א', שמא יראה יהודי את הגוי לבוש בציצית, ויסבור שהוא ישראלי, והתלווה אליו, ללא כל חשש, והגוי יהרוג אותו. לכן כתוב, סדין עשתה ותמכור, את הסדין האשת חיל מוכרת בעצמה, ולא על ידי סוחר גוי. וחגור, שאין בו ציצית, נתנה לכנעני, שימכור בשבילה. שבת שלום לכולכם. כפה פסה לעני, וידיה, שילחה לאב, יום לא תירה לביתה, משאלת. כי כל ביתה לבוש אני מעבדים עשתה לה שש ואגם הלבושה נודה בשערים בעלה בשבטו עם זקני הארץ סדין עשתה בתים חגור נתנה לכנעני עוז והדר לבושה ותשחק ליום אחרון. אשת חיל מי ימצא. איזה שיר יפה, איזה פיוט מדהים. איזה כיף שאתה שר לי? מה, לא, אני שר בכלל באופן כללי, כן, אבל זה לחן נשאר בשולחן השבת, נשאיר את זה לשם. אבל מה שכן, הפיוט הזה כל כך, כל כך מרגש. כששרים אותו בערב שבת קודש בפרט, ומגיע לאישה שישירו לה,
כל השבוע זה רק דיבורים והוראות וטכניק. רק אל תשכחו, נשים יקרות, כשבזמן הזה ששרים לכם את האשת חי, לא להיות במטבח, כן? לבוא לשולחן השבת. כן, כן. תהני מזה ששרים לך. הוא שר והיא נמצאת במטבח, זה קצת... טוב, אז הנה, מפה אני קוראת לכם, בזמן הזה, כששרים לכם, אתן בשולחן שבת. נקודה. כן. טוב, עכשיו, אנחנו... סליחה, לא אמרתי תודה לעקיבא. עקיבא, תודה רבה גם לך, עקיבא בן דוד. ועכשיו אנחנו רוצים להציג את האורח החשוב שלנו כאן, הרב אברהם יצחק. שלום, הרב. שלום, שלום. וברכה, אני. מה שלום, הרב? שלום וברכה לכל הצופים, ברוך השם, לכבוד שבת קודש. נשמע אותך ככה מתפיית פה. כן, עם פיוטים, עם סלסולונים. זה לא קורה הרבה. כן, זה לא קורה הרבה. אבל הרב, אנחנו ניתן למישהו אחר להתפיית פה. דווקא בקולו של איציק ויינגרטן, יחד עם הקלידן אלחנן מינץ. בבקשה, חברים. שימים לנו את ההכנות לכבוד שבת קודש. כן, אנחנו צריכים את זה. שיר למעלות, אשא עיניי אל הערים, מאין יבוא עזרי, עזרי מעם אשר עושה שמיים וארץ, אל ייתן למוט רגליך, אל ינום שומריך. הנה לא ינום ולא ישר שומר ישראל, השם שומריך, השם צילך, על יד ימיניך. יומם השמש לא יקקה, וירח בלילה, השם ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך, השם ישמור צאתך ובואך, מעתה ועד עולם, מעתה I see a man is a nightmare may I go ezri ezri may mashe ose shamayim varetz alitel amot raglecha על ינום שורך. הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל, השם שומרך, השם צריך, למינך. יומם השמש לא יקקה, ויורך ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך, השם ישמור צאתך ובואך, מעתה ועד עולם, מעתה ועד עולם, מעתה. איציק ויינגרטן, ותודה רבה לקלידן המיוחד אלחנן מינץ. עכשיו אנחנו רוצים לדבר עם הרב אברהם יצחק. הרב, יש משהו שמאוד מאוד משמח אותי כשהרב איתנו. שאני רואה את החיוך של הרב ואני מבין כמה הרב אוהב את עם ישראל. למה אני אומר את זה? למה? למה אני אומר את זה? כי אפשר להסתכל על אדם ולא להבין מה הוא חושב, אבל כשאתה מכיר אותו, אתה יודע מה עובר לו בראש כשהוא מסתכל במבט כזה, במבט אחר.
עכשיו, לאן זה מוביל? לאן זה מאוד מסקרן. לא, אז לאן זה מוביל? תגיע לעיקר. זה מוביל אותי למעשה מרים הנביאה. מעשה מרים הנביאה, היא נענשה. היא ואהרון נענשו. הוציאו אותה מחוץ למחנה, היא נסגרה מחוץ למחנה. ומרים הנביאה, הרי זה מדובר באח שלה, היא דיברה על, על משה רבנו. היא לא שונאת אותו, היא אוהבת אותו אהבת נפש. הוא אח שלה, בשר מבשרה. הוא אח שלה, היא מעריכה אותו, היא מכבדת אותו. היא אמרה משהו לאהרון אחיה, היא גם לא אמרה משהו למישהו אחר. ובכל זאת היא נענשה. קודם כל, אני עדיין מרוכז בפתיח שלך. כן. הוא היה כל כך טוב, אני רגע נהנה ממנו. כן, זה... צריך ליהנות ממנו. אני משתדל לעשות... לפני מרים. אני משתדל ללכת על הפתיחים ה... ממש, חייב לציין. כן. החיוך הזה זה בזכותך, ניר. זה בטוח, זה יצא מבפנים. אוקיי. בהחלט, הסיפור של מרים הוא סיפור שבאמת צריך המון להתבונן בו עד כדי כך שהקדוש ברוך הוא מצווה אותנו לזכור את מעשה מרים. זאת אומרת, יש חיוב לזכור את מעשה מרים, כי זה לא סתם סיפור שהתורה מספרת לנו. זה מעניין מאוד, כי... מה היא אמרה? מה שמעניין פה זה דווקא בגלל שהיא לא אמרה שום דבר מפוצץ. ודווקא בגלל, אתה לא מבין מה הלאום שהיה פה על מה שאמרה מרים בסך הכל. אז מה, בעצם הלשון הרע? מה? זה היה לשון הרע? בדיוק בזה אנחנו רוצים לדבר, כי זאת נקודה באמת, שאתה אומר, בינינו, היו סיפורים הרבה יותר מורכבים בתורה, שאם הקדוש ברוך הוא היה מבקש שנזכור אותם, היו הרבה סיפורים אחרים, סיפור של קורח, הסיפורים של המרגלים, הסיפור של המתאבים במדבר. אבל רק לרגע, לטובת הצופים. כנראה שזה בא ללמד אותנו משהו בסיפור. ודאי, אבל לטובת הצופים, אולי נאמר מה היא אמרה על אחיה. בדיוק. כדי שנבין מה. השיח היה בין אהרון לבין, בין מרים לבין אהרון, משה רבנו הרי פרש מאשתו, ככה אמר לו הקדוש ברוך הוא. זה היה עניין של פרישות מסוימת, בגלל שהוא היה צריך אותו זמין לדבר איתו, והוא היה צמיד צריך להיות בטהרה, לכן הוא אמר לו לפרוש מאשתו. ומרים ואהרון, יש התחבטות בפרשנים בדיוק מה הייתה הסיבה שעליה היא דיברה, אבל בגדול מה שהיא אמרה על משה, גם אנחנו נביאים, וגם אנחנו מתנבאים בשם השם, והוא לא צריך להיות עכשיו פורש יותר מאיתנו. הכל בסדר, כאילו, מה הוא שונה יותר מאיתנו? ועל זה נגלה אליהם הקדוש ברוך הוא, ואמר להם, איך לא יראתם לדבר בעבדי במשה? כי לא כל הנביאים כמו משה רבנו. משה רבנו הוא שונה בין כולם. איך אתם קושרים את עצמכם בנבואה, כאילו אתם כמו משה? משה הוא יחיד. יש לו דרגת נבואה אחרת, ולכן ההנהגות שלו צריכות להיות שונות משלכם. ואיך לא יראתם בעבדי במשה? זה בעצם היה הסיפור בגדול של מעשה מרים, ואת זה מצווה אותנו התורה לזכור ולא לשכוח. מה ההיסטריה? מה אני אמור לזכור פה? אומר הרמב״ם. אתה צריך ללמוד פה כלל גדול, אומר הרמב״ם. עד כדי כך, אני רק אוסיף ואומר, שיש אפילו פוסקים שלומדים שזה מצוות עשה לזכור את מה שאמר מרים. ממש כמו את מעשה מחיית עמלק. כן. רק הסיבה שאנחנו לא מוציאים ספר תורה כל שנה, מה, וקוראים בנפרד... מה, אנחנו מזכירים כל יום, הרב? כל יום אנחנו אומרים. אבל למה לא מוציאים ספר תורה וקוראים את פרשת מרים? למה? בפני כבודה של מרים. אבל אלמלא זה היינו צריכים להוציא ספר תורה כמו שמוציאים ספר של עמלק ופה בפרשת עמלק. תני כבודה של מרים, זאת אומרת, זה ממש... רב, יש פה משהו מאוד מאוד, מאוד מאוד, שאני חייב לדבר עליו. הבאת רגע פתיח חזק, הייתי חייב גם כן לתת גם כן הגשה חזקה. מעולה, מעולה, אנחנו עכשיו פיזים, אחד-אחד. אחד-אחד. התשובה, מה אתה רוצה לומר? אני חייב לומר משהו. לכאורה, המלאק, אנחנו מזכירים אותו פעם בשנה, והוא רצה לקרר אמונה, ואמר הקדוש ברוך הוא, כי מרמחו אמחה את זכר המלאק, כי יד על כסי המלחמה לשם במלאק מדור דור. אמר הקדוש ברוך הוא, אין שמי שלם וכיסי שלם, עד שאמחה את זכר עמלק מן העולם. ופעם בשנה אנחנו נצווים לזכור אותו. מרים הנביאה, קודש קודשים, צדיקה, אחותו של משה, כל יום אנחנו צריכים לזכור אותה? מה, זה יותר ממעשה עמלק? לא יותר. חזקה. חזק, קודם כל צריך להרים לך, ניר. שאלה חזקה מאוד. כל הכבוד. תנו לי כפיים, חברים. כל הכבוד. שפו. שפו, ניר. טוב. עכשיו לתשובה. צריך לעמוד עכשיו בציפיות. אם הרב יענה לי תשובה זה, אנחנו גם כפיים במלוא העוצמה. התשובה היא כזאת. כאשר אנחנו מבקשים למחות את זכר המלאק ואנחנו קוראים בפרשה, זה לשם מטרה מסוימת. המטרה שנזכור את העיקרון של מלחמת המלאק, ואותו אסור לנו לשכוח.
את אותו רעיון אנחנו עושים בעצם עם מעשה מרים. הקדוש ברוך הוא אומר, אני לא צריך שתזכרו את מרים. אני צריך שתזכרו את אשר עשה השם אלוקיך למרים. כי המעשה הזה צריך להימחק, רק מפני כבודה של מרים, כמו שאמרתי, לא קוראים את זה מספר תורה. מה היה המעשה, אומר הרמב״ם? תזכור, סתכל רגע את מרים. מרים הייתה אחותו של משה. מרים הרי גידלה את משה רבנו. היא כל כך רדפה אחריו שהוא היה ביאור. היא כל כך אהבה אותו, היא מסרה נפש בשבילו. ובינינו, אומר הרמב״ם, משה רבנו נפגע מהדברים שלה. לא. מה, משה רבנו ענף מאוד מכל אדם אשר פני אדם. הוא אפילו לא התייחס לדברים שאמרו עליו. הוא לא רע, הוא לא נפגע ולא כלום. גם התפלל עליה שתי... והתפלל עליה, אין לה רפא נעלה, נכון? זאת אומרת, כל הסימנים פה מובילים להגיד, בסדר, אז היה לה פליטת פה, אף אחד לא התייחס למה שהיא אמרה. אומר הרמב״ם, הקדוש ברוך הוא עשה תררה מהסיפור הזה, אתה יודע למה? כדי שתזכור, שאפילו אם משה רבנו לא נפגע, ואפילו אם מי שדיבר לא התכוון נפגוע, ואפילו הוא היה צדיק, ואפילו הוא אוהב את מי שהוא פגע בו, הוא נענש על זה. על אחת כמה וכמה, אם בן אדם חס ושלום מדבר על מישהו מתוך מטרה לפגוע, מדבר על בן אדם באופן שפוגע, בפורום שפוגע, שהלב שלו לא שלם ממה שהוא אומר, אלא הפוך הכוונה שלו היא לפגוע, על אחת כמה וכמה, לאן הוא יגיע בעקבות הדיבורים השליליים שלו. אומר הרמב״ם, תלמד מה זה שמירת הלשון ממעשה מרים, ואת זה מבקש הקדוש ברוך הוא שננציח בליבנו בעקבות זכירת מעשה מרים. כמה האדם מחויב לשמור על הפה שלו? כי הפה של הבן אדם הוא כלי מאוד מסוכן. מצד אחד, הוא מאפיין את האדם כמדבר, אנחנו כולנו חי. למה הפכנו למדבר? בגלל שבורא עולם נתן לנו נשמה שהכוח שלה זה דיבור. כך אומר הזוהר. מה זה, אומר התרגום, מה זה ויהי אדם לנפש חיה שניתנה בו הנשמה? שהיה לו רוח ממללה. היה לו דיבור, ובעקבות הדיבור הפכנו מחי למדבר. תבין מה זה דיבור. עם דיבור אתה יכול לחיות בן אדם, עם דיבור אתה יכול להרוג בן אדם. עם דיבור אתה יכול להרוס את כל הבריאה, ועם דיבור אתה יכול לברוא את העולם. אומר הרמב״ם, תסתכל על מרים ותלמד איזה כלי יש לך בידיים, מדהים. איזה כלי יש, כוח יש לך בפה, ועם הכוח הזה תשתמש לטובה, כי לא משנה כמה כוונות טובות היה לך בדיבור. אם פגעת בבן אדם, יהיה לזה מחיר. זה כמו שהייתי... רגע, כפיים. כפיים. כפיים הרב, אנחנו עכשיו כפיתים. יאללה, עכשיו. באמת... עכשיו אתה יכול להמשיך. אגב, תמיד כשהייתי נכנס עם... יש לי חבר שהייתי נכנס איתו לאיזשהו מקום, אז היו שואלים אותנו, יש לכם נשק? ואז הוא, אני הייתי אומר, לא. ואז הוא אמר, יש לי. הוא אמר, תפקידו אותו, בבקשה. הוא אומר, לא, אין לי מה להפקיד. זה הפה שלי. אמרתי, תפסיק להגיד את זה, בסוף יצרו אותנו פה. תפסיק. אבל זה אמת, אמת. עם פה אפשר לעשות עם הלב אבאלה. כן, אני לפני לא מזמן נכנסתי לאיזה מרכז קניות, שאל אותי, המאבטח בחוץ יש לך נשק? אמרתי, לא, מלא, אז תוציא, חבל. זה כאילו המצב בחוץ בטוח. היום, במציאות של היום, נכון. אבל כן, הפה שלנו הוא בהחלט נשק ללא רישיון, וזה בהחלט מסוכן. כי אנחנו צריכים שיהיה לנו... על נשק יש לך רישיון, ובודקים אותך אם אתה נושא את הנשק, אם אתה רשאי להחזיק את הנשק, אם אתה ראוי להחזיק נשק. אתה נושא בפה, נשק אחריות, בפה שלך, אחריות. עם אחריות גדולה שלא, כולנו, יש הרבה אנשים שבאמת אין להם רישיון להחזיק את הנשק הזה. אני חושבת שהאדם עצמו, גם לפני שהוא מוציא משהו מהפה, שיחשוב מה הוא מוציא, כי אתה יודע, יש לזה השלכות. בהחלט טוב. המשפט הידוע שאומר שלפני שבן אדם מוציא את המילה מהפה, הוא שולט בה. ברגע שהיא יצאה מהפה, היא כבר שולטת בו. זהו, לגמרי. אין ספק, נכון. אין ספק. טוב, הרב, אני קודם כל... רוצה להודות לרב על הדברים הבאמת מחזקים, זה נושא מאוד מאוד חשוב, בפרט בבית, בבית היהודי הוא נושא שצריך לתת עליו את הדעת, ולהיזהר ולהישמר כמה שיותר, גם אם משהו נראה לנו לא ממש, שזה דבר נורא, אבל צריך להבין, לשון הרע זה להיזהר, לזכור את מעשה מרים. הרב אברהם יצחק, אני רוצה להודות לרב על הכל, תודה רבה. תודה על הזכות. הרב היה איתנו. אנחנו עכשיו... עוברים למטבח שלנו, כי צריך להכין גם אוכל לשבת. ומי השפט שלנו היום? היא נמצאת שם כבר. לא, רגע, השף שלנו היום זה מאיר בראל. הפתעת אותי היום. אוקיי. והיום הוא מכין לנו, אני יודע, אבל מה הוא מכין? מה הוא מכין? את אומרת מאיר בראל, את אומרת אורז השפולו. נכון. יפה, ידעתי. ערב שבת שלום לשף, הרב מאיר בראל. ערב שבת שלום, ניר ואורטל היקרים. אנחנו נכין לכבוד שבת קודש. אשפלו ובוחרי, אותנטי ואיכותי, עם בשרים נהדרים, ירקות, קטניות, צימוקים ועוד הרבה הרבה דברים טובים. קדימה, בואו נבשל. בשביל המתכון אנחנו צריכים חצי קילו של בשר מאיכות טובה, אפשר לקחת צלי כתף, או לבחור כל נתח בשר לבישול חצי ארוך, כמו צלי כתף,
נתח צלי, אנטריקוט, אפשר לבחור באסדו וכדומה. אנחנו ניקח מעט שומן כבש או שומן טלה, שני בצלים, שלושה גזרים מקולפים, חופן של צימוקים ואורז. ועכשיו ניגש להכנת המנה. את הבצלים שלנו אנחנו נקצוץ ונחתוך אותם לקוביות קטנות, לא קטנות מדי, על מנת שירגישו אותם באורז בסוף התהליך. אני חותך את הבצלים ומכין אותם לטיגון. בינתיים אני מכוון את הסיר שלנו ושם בו מעט שומן. אני לוקח שמן, שהוא מרכיב חשוב מאוד לבישול האורז, משהו כמו שליש כוס שמן, ואת חתיכות השומן שלנו נשאיר בשלמות, ונניח אותם להתאגן בשמן החם. בעוד השמן רוחש לו, אני ממשיך עם הירקות. ממשיך עם קיטוץ הבצלים. ניקח את הבצלים הקצוצים, ונכניס לתוך השמן יחד עם השומן כבש. דרך אגב, לשומן כבש יש טעמים מאוד חזקים. מי שלא אוהב, יכול להימנע ולא לשים את השומן. הטעם של התבשיל יצא עדיין מצוין. אנחנו מתגנים את הבצלים עד כדי הזווה, ומכסים את הסיר על מנת שהבצלים יפרישו את כל המתיקות שלהם לתוך הסיר. בינתיים אנחנו ניגשים לטפל בגזרים. אז באוזבקיסטן, בבוכרה, לוקחים את הגזרים וחותכים אותם לגפרורים. חיתוך של ז'וליין. אצבעות גזרים על מנת שאנחנו נרגיש אותם גם לאחר הבישול. לוקחים את הגזר וחותכים אותו בדיוק בצורה שאני חותך. חתכנו אותו לפרוסות, ואת הפרוסות אני חותך לגפרורים באלכסון. במקביל אנחנו נפתח קופסת שימורים של גרגירי חומוס, או שאנחנו נשרה מראש ערב לפני גרגירי חומוס במים, והגרגירים יתרקחו ונוכל להוסיף אותם לבישול בסיר. כעת אני מוסיף את הגזרים. אני מאוד אוהב להיעזר בכלי הזה שנקרא קלף. הקלף עוזר לי להרים את הגזרים, את הירקות, בצורה חלקה ולהשאיר את הקרש נקי. חשוב מאוד לשמור על אסתטיקה וניקיון. חלק מעבודת הטבח זה גם לעבוד בצורה נקייה. אני נותן לגזרים להזיב יחד עם הבצל במשך 3-4 דקות. ומכסים את הסיר לעידוי של הגזרים. נעבור לבשר. הבשר שלנו שבחרתי כאן זה צלי כתף, שפשוט פרסתי אותו באמצע והוצאתי לו את הסחוס. הנתח הזה נקרא איירון, איירון סטייק. אפשר ממש לתגן אותו לסטייקים. נכון לבקש מהקצב לבצע את הקיצוב הזה, זה יחסוך לכם זמן. אני לוקח את הבשר ואני חותך אותו לקוביות, לא רצועות, קוביות. שימו לב לחיתוך. כדי שהבשר יורגש בסוף התבשיל ולא יתמוסס פנימה, חייב שהקוביות האלו יהיו בגודל של לפחות סנטימטר על סנטימטר. כשהבשר שלנו חתוך, הגזרים התעדו להם כבר במשך 5 דקות. אנחנו עוברים לטיגון הבשר. ניקח את כל הירקות, הציד הבשיר, ואת הבשר נניח ישירות על תחתית הסיר, בצורה הזו. את הבשר אנחנו נטגן במשך 2-3 דקות, נשחים אותו מכל עבר, וכשהוא יהיה מושחם היטב, נתחיל להוסיף את תערובת התבלינים. התבלינים האופייניים של אושפלור זה קצת כמון, קצת קורקום, מלח ופלפל. מה שמוסיף עוד טעם חשוב זה צימוקים. לקחתי צימוקים מראש, השרתי אותם במים חמים, לפי ההלכה בררתי אותם, ויבשתי אותם חזרה בתנור. אלה הצימוקים שאותם אני משתמש בכל עת, ברורים ונקיים היטב. הבשר שלנו כבר השחים. אני מעט הופך אותו, ומתחיל להוסיף את מרכיבי הטעם. אני דוחק את הבשר הצידה, כמו קודם, ועכשיו אני מוסיף לתבלינים ישירות על המחבת. אני לוקח מעט קורקום, משהו כמו כף שטוחה, כף כמון, כפית גדושה במלח, ועוד קצת, פלפל שחור בשפע, ואני מתגן את התבלינים ישירות על תחתית הסיר. הטיגון על תחתית הסיר פותח את הטעמים. התבלינים שלנו מלאי ריח, מלאי טעם, מלאי שמנים מטרים, והטיגון בסיר, כמו שאפשר לראות,
נותן לנו טעמים חזקים הרבה יותר. הריח נפלא של תבלינים, אנחנו מתחילים להרבב את הסיר, את כל המרכיבים יחד עם התבלינים, ומוסיפים את הצימוקים ואת גרגירי החומוס. כמות הצימוקים בעצם נגזרת לפי הטעמים שאתם אוהבים. טעם הצימוקים ייתן מתיקות קלה, אבל לא מאוד חזקה. אני אוהב להסיף עד חצי כוס צימוקים לתבשיל. הוספתי חצי כוס צימוקים וחבילה אחת של גרגירי חומוס ושימורים על התבשיל. אני מערבב קלות את כל המרכיבים שבסיר, יוצר ממש כמו משטח שיחכה לאורז. ועכשיו האורז שלנו. אז אני לקחתי את האורז ושמתי אותו בסיר קטן. אנחנו עכשיו נשטוף את האורז היטב מכל העמילן על מנת לצמצם את העמילניות שבסיר, שיצא לנו אורז אחד-אחד. אני לוקח מים זקים וטהורים, מים מהמכשיר, נועם 2 שלנו, שיכול בהחלט להיות עזר במטבח בצורה נפלאה. אני מבשל עם הנועם 2 והוא מספק לי מים חמים לכל התבשילים שאני צריך, בלי הגבלה כמעט. אני שוטף היטב את האורז. עוד מים ועוד מים, ולא נגמר. שוטף את האורז, אפשר לראות את העמילן הלבן שבאורז שיוצא החוצה בזמן השטיפה. האורז יישב ככה 3 דקות. 3 דקות על מנת להוציא את כל העמילן, ואז נסנן את האורז. ועכשיו את האורז המסונן נכניס ישירות לסיר שלנו. את האורז אנחנו מסדרים ממש כרפידה מעל כל המוצקים ששמנו קודם, הגזרים, הבצלים, החומוס, הצימוקים והבשר. נסדר את האורז היטב מלמעלה, ועכשיו אנחנו צריכים להוסיף לאורז מה? מים. מים זקים, צלולים וטהורים. נחזור לנועם 2. אני לוקח 1.5 כוס של מים חמים ושופך מעל האורז. אני מוסיף 100 תבלינים על מנת שגם האורז יקבל טיבול. קצת מלח ועוד קצת כמון בשביל שהטעים יתחזקו, ממש מעט, קצת כורכום. ועושה את הפעולה הבאה עם הכף, פשוט מעגל את האורז, מעגל אותו היטב על מנת שיקבל את כל הטעמים פנימה, ולהנמיך את האש לחום נמוך. ככה התבשיל שלנו יתבשל במשך 20-25 דקות על חום נמוך, ואחרי 25 דקות נניח אותו בצד המנוחה של עוד 10 דקות, ואז נפתח את הסיר. אנחנו פותחים את הסיר, אפשר לראות שכל הנוזלים הצטמצמו, והאורז שלנו ממש אחד-אחד. אפשר לראות שהבשר כבר מתפרק, הגזרים רכים, הצימוקים נפוחים, מלאים בטעם, וכל הנוזלים שלנו התאדו, החומוס מבושל, והאורז שלנו ממש אחד-אחד. ואני רוצה להחזיר לכם את השידור ניר ואורטל היקרים, ולאחל לכולכם שבת שלום ומבורך, שבת טעימה לגוף ולנשמה. שבת שלום. מאיר, תודה רבה על המתכון המקסים הזה. לאורז השפלו. זה מקום בוחרי, נכון? במקור השפלו זה בוחרי, כן? נכון? נראה לי אם אני לא טועה בוחרי. בטוח לא של המרוקאים, כן, ולא של האשכנזים. כן, תמיד יש מריבה על המתכונת, על קוסקוס, זה אומרים, לא, זה שלנו. לא, אבל זה תלוי עם איזה רוטב של הקוסקוס. אה, יפה, סבתא שלי. של הטריפוליטאים, של המרוקאים, אדום, צהוב. ירוק. נכון, אלה. סבתא שלי הייתה עושה עם רוטב ירוק. משהו. מדהים. טוב, העיקר שאומרים כשמכינים את האוכל לכבוד שבת קודש, זה הכי חשוב. נכון. שלום עידו. שלום וברכה, מה נשמע? מה קורה? ברוך השם, סוף סוף שבת, סוף סוף... רוגע. כן, סוף סוף איתכם. כן. סוף סוף מסביב על השולחן.
באמת, זה... איזה דבר מדהים זה, אה? שמגיעים לשולחן השבת ככה, כשאתם חוזרים מבית הכנסת ואתם רואים את השולחן יפה, מלא בסלטים. המלאכים איך התחושה? שנכנסים. נזכרתי רגע במשהו, ואני חייב לומר לכם הצופים. לא פעם ולא פעמיים, נתקלתי באנשים ש... גם אנחנו בעצמנו. איך מחזיקים את הילדים סביב השולחן? איך עושים את זה? עד שבא אלינו פעם אחת, מישהו, ואמר, תשמע, תנסה, אצלי זה עבד, בוא תראו איך זה, אם זה יעבוד אצלכם. תפוס את הילד ביום שישי, תגיד לו, ינון היקר, יוסי היקר, שמוליק היקר, קחו לכם 10 שקלים. אתם השבוע דורשים בשולחן השבת. אתם אומרים איזה דבר תורה יפה, אפילו מספר ילדים, אפילו מאיזה ספר שמסביר את הפרשה, הפרשה מספרת או לו מה שזה... או מסיפור שהם שמעו מהמלמד בכיתה, בתלמוד תורה, גם יכול להיות. אפילו בגן, זה דבר, תקשיבו חברים, זה עובד, זה יפה, זה כל כך מעשיר את שולחן השבת. הם גם נשארים בשולחן השבת בסבלנות, כי הם יודעים שהם תכף יגיע תורם, תכף יגיע המקום שלהם, קודם כל גם להתבטא. וזה באמת שומר על המקום שלהם בשולחן. ב-2024 נראה לי אתה צריך להוסיף ל-10 עוד 0. לא, זה עובד. אצלך זה היה 10, זה עוד היה 10, אנחנו נשאר שם. טוב, מה קורה? ברוך השם, מצוין. אני השבוע שמעתי סיפור מפעים ומיוחד, ואני חייב לשתף אתכם בסיפור הזה. אנחנו תמיד אוהבים לשמוע סיפורים. רבי יצחק זילברשטיין היה מספר שהיה פעם בשנה, קבוע, היה מגיע אליו איזה יהודי לבית הכנסת, בא, אומר קדיש, ונעלם לכל השנה. פעם בשנה מגיע, אומר קדיש, קדיש של היתומים, קדיש של על הנפטרים, ובורח ונעלם, פורח לכל השנה. איזה שנה אחת הוא עצר אותו, ואמר לו, תקשיב, אני חייב לשאול אותך. אתה כל פעם אתה מגיע פה רק פעם בשנה, כבר קרוב לעשור. למה רק פעם בשנה? מה, לא מגיע לי לראות אותך יותר? מה הסיבה? מה דווקא אותו תאריך, אותו הכל? מה הסיפור? הוא אומר לו, תקשיב. אני הייתי באושוויץ, במחנות ההשמדה, ובאחד מהמחנות לקחו אותנו לעבוד. אני ואחי, כל המשפחה שלנו בסלקציה, את המשפחה לקחו לצד השמאלי, ואותי ואת אחי שהיינו קצת גברתנים, לקחו לצד ימין, לעבודות. וככה הוא מספר, יום אחד הבידו אותנו 24 שעות רצופות. מ-6 בבוקר של יום אחד, עד 6 בבוקר של היום של המחרת, נתנו לנו חצי שעה לישון. נתנו לנו חצי שעה בדיוק על השעון, אמרו לנו בשעה 6:30, פעמון ומסדר. ככה הוא מספר, הוא אומר, הלכתי עם אחי, היינו תשושים מהעבודה, ואחרי 24 שעות אחי פונה אליו ואומר לי, אח יקר שלי, אני כל כך עייף, בוא נלך לישון, נחליף כוח חצי שעה, נקום למסדר, אל תדאג, אנחנו לא נפספס. הוא אומר, ספר, פניתי לאחי, הסתכלתי לו בעיניים דומות ואמרתי לו, אח יקר שלי, אני לא יכול לתת לך ללכת לישון. אנחנו נשען עכשיו, אנחנו לא נקום למסדר, ומי יודע מה לאן זה יוביל? הוא מספר שהאח שלו הסתכל אליו, הביט לו בעיניים, ובתחיל לפקוד ואמר לו, אבל אני לא מסוגל לעמוד על הרגליים. תבין אותי. אני עייף. תבין אותי, אני לא יכול לעמוד על הרגליים. הוא מספר, תפסתי אומץ, אמרתי לו, קור אימים בחוץ, אני אצא, אני אתקרר, אני לא אצליח להירדם, יהיה קור אימים. אתה תלך לישון, אני בעוד חצי שעה יבוא להעיר אותך. הוא מספר, יצאתי לבחוץ, במחנה, בגטו, ופתאום רואה אותי איזה נאצי ועושה לי, יהודון, מה, אתה פנו? אתה לא עובד? בוא, הולך לפה, אסדר מפה, לשם. קיצור, טרטר אותו, הקפיץ אותו ממקום למקום. שעה 6:30 הגיע, מסדר. פעמון, יש מסדר. הוא רץ לכיוון המסדר, הקצינים נמצאים שם, בודקים שכולם נמצאים, המסדר מסתיים, כולם מתפזרים, ופתאום הוא מרגיש כמו מכה עזה שעולמת בו בפנים. והמכה הייתה כל כך חדה וברורה, הוא תופס את הראש וזועק. לא הערתי את אחי, לא הערתי את אחי. הוא רץ לכיוון הבקתה של אח שלו, איפה שאח שלו ישן, והוא רץ, והוא רץ, והוא רץ. והוא בחרדה טעימים, והוא מגיע לשם. הוא נכנס, בתוך כל הלחץ, נכנס לבקתה, הוא רואה את אח שלו ישן. הוא נרגע. הוא הפך אותו, הוא ראה שזו שנת עולמים. הוא פונה לרבי יצחק זילברשטיין ואומר לו, תדע לך הרב, היום שאני מגיע אליך, זה יום הפטירה של אחי. וואו. ואני מגיע להגיד עליו את הקדיש. אבל אני לא אסלח לעצמי, לעולם. למה לא הערתי את אחי? למה לא הערתי את אחי? העוצמה של המילים היכו ברבי יצחק זילברשטיין בצורה מזעזעת, והוא פנה אליו ואמר לו, תקשיב טוב, אם באת אליי פעם בשנה,
בשביל ללמד אותי את המסר שאחרי 120, הקדוש ברוך הוא, יבוא וישאל אותנו, עידו יקר, אתה יקר, כל אחד, כל מי שצופה בנו, הערת את הבנים שלי? אם באמת הערנו אותם ודאגנו לנר הפנימי שבהם לדלוק, אפילו בכאו זה, רק להדליק אותו מעט, אנחנו יכולים להגיד לו, כן אבא, אתה רואה? אותו הדלקתי, ואת הנשמה שלו הדלקתי, ואת הנפש שלו חיזקתי. ואז אמר לו רבי יצחק זילברשטיין, אם זה המסר שבאת ללמד אותי, שאחרי 120 הקדוש ברוך הוא זה מה שהוא ישאל אותנו, ואנחנו מקווים שיהיה לנו מה לענות לו תשובות מספקות, דיינו. פרשת בעלותך, אנחנו מדברים על המנורה. המנורה, הנרות, ובאמת הנקודה היא שכל אחד מאיתנו הוא קנה במנורה. כל אחד מאיתנו, יש בו את הניצוץ הזה. באמת כל אדם, השליחות שלנו בתור יהודים בעולם הזה להשפיע. כמה שיותר באמת, רבי נחמן ברסלב אומר שיש אדם, אדם בא לעולם הזה בשביל מטרה, בשביל שתי מטרות שהם אחד, לשמוח ולשמח. נעזוב שנייה את נקודת השמחה. את הרעיון שעומד מאחורי זה, זה בעצם אומר להיות בהשפעה תמידית בצורה אישית ואינדיבידואלית, וגם בצורה לקולקטיב. לא רק לפרט, לא רק אליך, אלא גם לכלל. ואני חושב שיהודי זה המהות שלו. כשאנחנו אומרים יהודי מזכה את הרבים, יש פה שני חלקים נורא נורא, נורא יסודיים. גם הנקודה שהוא מזכה את עצמו, שאני עירך קודמים, אבל מעבר כוח השפעה על האחר, ולהדליק את הנר, כן, כשאנחנו נמצאים בתקופות מאתגרות, ורק להעיר את הנשמה של היהודי הזה, אני תמיד, תמיד, תמיד אני זוכר שאתה אומר לנו, אבא, שכשבן אדם נמצא הכי רחוק, הוא מעיד על נקודת הקרבה הכי חזקה, שממנה הוא מנסה להתרחק כמתחווה קשת. אז תבוא לאותו יהודי, ותגיד לו, כן, אני רואה שאתה רחוק. ובמקום לצעוק, ובמקום להגיד לו, אתה רחוק, תפנה ללב שלו, ותגיד לו, אני רואה את הצמאון שבך. בוא, תתקרב, בוא תיקח, אני איתך. סק. אין בנפש, אין ברוח ואין בנשמה. ואז נוכל לבוא להגיד לקדוש ברוך הוא, את הבנים שלך, דאגנו להם, השפענו עליהם, בנפש, ברוח ובנשמה, וזה שלושת, זה הסיסמה שלנו. שנזכה תמיד לחזק ולקרב ולהתקרב בעצמנו בעזרת השם. לגמרי. בנימה האופטימית הזאת, עם הדברים הנפלאים הללו, אנחנו מסיימים עוד תוכנית של לכבוד שבת קודש, ואנחנו רוצים להודות קודם כל, להודות לכם הצופים שהייתם איתנו. ומקווים כמובן שנהנתם ושהיה לכם גם מעניין, קיבלתם חיזוקים, מתכון טוב, שירים. ושימו עין על המטבוחה שלא תישרף. וכמובן שנתראה בתוכנית הבאה. אנחנו מסיימים את התוכנית שלנו עם איציק ויינגרטן והקלידן אלחנן מינץ. אנחנו מודים לכם שהייתם איתנו, נשתמע ונתראה בעזרת השם בתוכנית הבאה. שבת שלום. שבת שלום. לפני חיסה, חיסה כבודך.
אתה זוכר מה זה עולם מופוקר כל יצורי קדם לפניך ניגנו כל תעלומות והמון מסתרות נסתרות נו קיין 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 שכחה לפני חיסר חיסר כבודך ונסתר מנגד עיניך ונסתר מנגד עיניך ונסתר מנגד